מדיק, מדיק, תמשיך לרפא אותו. אה, לא! ספלש, ספלש. מה אתה צוחק? צאי רגע. או! יאללה, מדיק! אה, בסדר. אומייגאד. טונט. לא מעניין אותי שיש פה דמו. מתת. וואו. בוא. לא אכפת לי. יפה. אני פשוט זיינתי אותם. וואו. לגמרי ממחייר. איזה כיף זה כל היום להיות גרוע בהיילנדר ואז פתאום להיות טוב. ביי. לא, אנחנו לא מנסים לנצח. כן, אנחנו כן. שלום. סתם, אני לא יודע איפה זה מעלה, אני גר בחור במרכז. אומייגאד, איזה פיירוט. גבר. אוקיי, אז זה עולה. יפה. מדיק דאון. איזה גיבור. שתוק. אני רק מעלל אותך, אני מבין מה אתה בוכה. אל תדבר איתי. הרגתי את גנדלף, בצורה הכי מדהימה שיש. שלא תעיז. בואי נה, איך אני פוגע בך? כן, אני מיסטר הביקמן. לא, פשוט אפס. תנק יו. לא. אוי, בבקשה. יש. ספיי. ספיי, ספיי סקאוט. צועק מדיק. וואו, דבר נראה מול פיירו. אני? לא. אוקיי. אתם אבל באופן, תיזהר עליי, לא, לא, תחזור אחורה, תחזור אחורה, אני עומד למות. אני לא בא לך. אין. אובר מאחורינו. בוא בואי. אומייגאד. אומייגאד. בוא לפה. The whip! The whip! השגתי אובר מהעם. The whip! אתה מוכן? תיזהר, ספיי. אוי, אבוי. אני עוזר לך. לא, תרוג אותו. אוי, טלפרג. אה, לא, חשבתי. אתה נורא. זה מצחיק אם הייתי מקבל טלפרג. אוי, אם הייתי מקבל טלפרג. הנה אתה. אתה עושה לו ספק? וואי, אותו אחד עשה לך רנדום קריט. כן? לא. כן, אותו אחד. עם הבלפוקס, כן. איזה באסה לי. איכשהו עשיתי דיפנט. הוא שונא אותי. יש פה ספיי. די, בא לי FPS יותר מ... צריך כמה סנייפרים, הם יורים וקופצים. תקשיב, בא לי FPS יותר מ-60 בפאבליק. ראיתי את זה, בא, לא רציתי להגיד כלום. אני אפילו לא כועס. אותו ספיי! אני מניח שהוא לבד בבית שוב. מה? טוב, סליחה, אני חושב. שמעו אותך בטח, נכון? פלסטיק, בוא איתי, יש לי באף, אתה צריך לעשות עם קוקרי. או, ספיים אחריו. זה היה הדשוט אותו. לא, זה היה בדשוט. פלסטיק. מה? אני לא אתן לך, יש לי באף ואתה צריך לבוא איתי. אבל, טוב, יאללה. קוקרי. קוקרי. אוקיי. נו, למה אין לי? אוקיי. בוא לשאר שעושים היי פייב. למה? איך אני רוצה שפלסטיק? אנחנו נשארים גם אחרי שנפתח. אם אין לך אומץ. אתה לא נשאר אחרי שזה נפתח. כן, אנחנו כן. לא נטען לך כלום. Watch me.